רגע רוצה להסביר לכם מה קרה. אני וטל עשינו סרטון עכשיו, ושתינו מלא הרק. היא לא איתנו! היי כולם, מה קורה? מה נשמע? אז היום אני פה עם תאירוש, והיום אנחנו הולכות לעשות לכם סרטון שרציתי לעשות לפני מלא זמן. יש לנו פה... ערק, יש לנו כוסות צ'ייסר, יש לנו פה את מוש, בוא תגיד שלום. היי מוש! היי לכולם! ואנחנו הולכות לעשות תשתה או תענה. מוש הולך לשאול אותנו כל מיני שאלות שהוא גם רוצה לשאול אותנו ולהתקיל אותנו בעצמו, וגם שאלות שאתם כתבתם לנו ונענה או לא נענה עליהם. החוקים מאוד מאוד קלים, אנחנו רוצות לענות, אנחנו עונות, אנחנו לא רוצות לענות. צ'ירס. צ'ירס, ביצ'ס. פתיח ומתחילים. מה, נעשה שעות התחלה כזה? בבקשה. לחיינו מותק. אורי שיר. אני מקווה שיש לכם עוד בקבוק. ארק עובר לי חלק ברון, אין מה לעשות. תראי, לקחה בכלילו. שאלה ראשונה. יכולה לספר על הפעם הראשונה שלך? למי זה מופנה? לשתיכם. שתינו. כל אחד צריך לספר על הפעם הראשונה. אני באה לספר על הפעם הראשונה שלי. זה היה מאוד חמוד, זה היה עם האקס שלי, שהייתי איתו שנה וחצי. והכל היה מתוק ומקסים, וזכורה לך חוויה חיובית בסך הכל. טוב, אז אני גם אספר. למרות שאף פעם לא פתחתי את זה, אבל נראה לי כבר הערק משפיע. רק התחלנו! נכנס הערק, יצא סוד, חברים. טוב, אז זה היה עם מישהו שהתחלתי כאילו לצאת איתו, וזה פשוט הוביל לשם. האמת שלא הכי רציתי, זו לא הייתה החוויה הכי וואו בעולם, אבל היה, ויש כרגע יותר טוב, וזהו. אוקיי. מה הפנטזיה שלך? מה זאת אומרת? לא, בבתים הולכים כאילו! זה בחיים או במיטה? לא הבנתי. אני מאמינה שזה היה בחיים. בואי נראה, זה בחיים, סבבה. הפנטזיה שלי בחיים? כן. אוקיי, לעבור לצפון ולהתחתן עם חקלאי. אוקיי, הפנטזיה שלי זה שהמותג שלי יצמח, יהיה לי סניפים בכל הארץ ובדובאי. זה הפנטזיה כרגע הכי גדולה שלי. אמן, חיים שלי. אמן. יאללה, תתקיל אותנו. כן, יאללה. בג'וס. האם עשיתם פעם סקס במחזור? כן. מה לעשות? וואי! זה הולך להיות סרטון רע מאוד. שאלה שלוקבת, מתביישת לשאול, האם אתן מעוננות? כן, ואין מה לעשות. ומי שלא, אז תתחילו. בואי. פעם ההורים שלכם שמעו אתכם לעשות סקס? כן! זה קרה. יש פה שאלה שמופנית לטל. אוקיי. מי הכי נצלן בתעשייה? נצלן, דקה, אני צריכה בכלל לחשוב אם יש לי שאלה, אם יש לי תשובה. את חייבת לענות. מה זה חייבת? את יכולה לשתות שעות. את צריכה לשתות. את יכולה לשתות. לא, אני לא אגיד. אז תשתי. סתם עניין אותי אם יש לי תשובה. יש כמה שמות שעולים בראש, אבל נשמור אותם לעצמי. צמי זה. איזה בגיל. באיזה גיל איבדתם את הבתולים? אני בעיה לענות על זה. 19 חודשים. אני לא זוכרת מדויק. אני 20 ו... רגע, אני אגיד לך, אני הייתי בווגאס. הייתי בווגאס. אז 22. שם הילדה ששנאת בתיכון. וואו. השם המלא. לא מלא, שם פרטי. מלא, זה מה שרשום פה, חברים. אין לי גם יודע, לא, סתם, אני לא אגיד עולם, אבל יודעת שאני... אז אתה תגידי? לא, אני שונת את כולם. את כל תיכון ברנר. ובואי נשתה גם לכבוד זה שאני שונת את כולם. בתיכון. אני כבר בשעות שלישי. תקשיבו, בסלם מסוים התיכון עובר, ואז מתחילים לחיות, ומחסים בעיניי. כי אתה בוחרת האנשים שלך. נכון, הנה בחרתי את טל כהן. צ'ירס ביצ'ס. באתי לקחת הלימון לפני. אני מתה על הרק. כמה אתן מרוויחות מהיוטיוב? אני לא יוטיוברית. אז של פעם. רק מהיוטיוב, רק מהצפיות? זה הצדקה השאלה, כן. כן, אין לי בעיה לענות על זה, כי אני לא מרוויחה מזה הרבה. זה משתנה בין חודש לחודש כמה העליתי, אבל זה מה זה קצת כסף? זה כאילו בקטע של $500. לחודש. $700, זה משהו שאי אפשר להתקיים ממנו. אז נראה לי הם יודעים שכאילו רוב הכסף שאני עושה זה משיתופי פעולה ולא מהכסף שלה. אינסטגרם, מותג. כן.
אבל זה לא מהצפיות עצמם. זה האם היה לכם ניסיון מיני עם אישה, או שאתם התנסיתם אחת עם השנייה? לא. אני לא התנסיתי איתה. סתם, האמת שפעם התנסקתי עם מישהי בהודו, וזהו, כאילו פה זה באמת נגמר כזה. וואי, אני בחיים לא, אפילו לא כזה... לא. בחיים לא קרה לי גם אנחנו. זה היה כאילו, לא, לא... נקה, תני לי להסביר. נכון, יש את החברות כאילו שאין להם בעיה לעשות כזה... כן, עם השפתה... לא, אין לי בעיה, פשוט כאילו... פיקה כזאת. I don't know, ולא יודעת. בעוד זה קרה כזה. הסבר, פרט ותאר. מה הדבר הכי משוגע בפן המיני שעשית? מה? פאק אוף. אתה לא יכול לשאול שאלות כאלה. That's all in it, bitches. ילדים, אתם עדיין נמצאים פה, לכו. לא, תלכו. עזבו אתכם. תעשו משהו בחיים שלכם. משהו. אני גם קנקה. היא אפילו לקחה לימון פעם אחת. לא. אין, וגאס נתנה לי סיבולת לב כבנק. תתכוננו לעוד שעות. לא, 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 תרחמה, אני חושבת רביעית. תראה לנו, כי טיפה ברייק. עם כמה גברים שכבתן עד היום? לא, אני לא יכולה להגיד את זה. לא. וואי, זה מוציא אותי ככה או ככה... ביג. אני לא יכולה להגיד. שתי כפה. אני יודעת את התשובה. את יודעת את התשובה, אבל אני לא יכולה להגיד אותה. אז תשתי. אני אשתי איתך שאת רקע זה בשביל להראות. אני החלטתי שאני מוותרת על חשיפת התשובה שלי, ועל כן אני שותה שוט. יאללה. שאלה לשתיכן. אוקיי. האם פעם אחת מכן שכבה עם מישהו מהתעשייה? מהתעשייה, כן. לא. לא, את לא שכבתי איתו. אני התעשקתי איתו. לא. נכון. אם הייתה רוצה מתבלבלת בתשובות של עצמה, ואני כאילו כאן לתת קורא, אוקיי, בסדר. זה הייתה רק נשיקה. מי זה היה? אוקיי, טל, היית רוצה שרונן יצא לך נישואים? וואי, בטח. בדיוק. אני גם רוצה שרונן יצא לך נישואים. אני גם רוצה שרונן יצא לך נישואים. אני מחכה לזה. אתם יודעים שב-1 באפריל, היא עבדה עליי, היא שלחה לי תמונה עם טבעת על היד בים המלח. ואני קניתי את זה כמו... זה היה כזה, שלחתי את זה למשפחה שלי שלא הגיבו לזה בכלל ולא שמו עליי, ואז שלחתי את זה לתאיר, והיא חשבתי כיף לב, התקשרתי ישר. לא נכון, לא נכון, תגיד שזה לא נכון. ככה. וזהו, והיא אכלה את זה, ואז כבר היה לי נעים, ואז אמרתי לה שלא נכון, ואז היא... ברור, כי היא כאילו לא דיברה איתי. מי היוטיוברית שהכי מזייף את החיים שלה מהתעשייה? אוי, מי גם, מי נכון? זה... אין מה לעשות. מי שאל את זה צופה? כן. יו... לך יש תשובה? מעניין אותי. מראש כאילו. אם יש יוטיוברית. יש לי אינסטגרם. יש המון כאלה, בוא נשנגיד. יש מלא כאלה. מלא כאלה. שכאילו, אני לוקחת את זה גם לקטע של מזייפות את הסרטונים שלהם, הם לא אמיתיים. אני רק מרגיש שהן מחפשות שמות פה. שם. אז מה, אם אין שם משהו אותו, אבל זה לא שאלה שהופנתה עליי? לשתות. לא, זה לשתנו. אני אגיד לך מה, בסופו של דבר הם קולגות, ואין מצב שאני יכולה להגיד את השם שלהם. למרות שיש לי שמות מובהקים, כן? אז אשתי. גם את? מה קשור אליי? שאלו את טל. איזה יוטיובריות מזייפות חיים, מה הקשר אליי? את תמיד קשורה, תשתי. משיקו. אין מה לעשות. הוא אמור את חבר טוב שלי, אני הבאתי אותו. תראי, אני עשיתי לך מה זה קטן. זה קטן? בחרת להיות בפריים, תשתי. האם הסקס עם רונן או בני הזוג שלכם הוא הכי טוב שהיה לכם? כן. אני רווקה, איך אתה רוצה לשאול את זה אז כאילו? מה זה תשתי? אני מוכנה לענות על דברים. למה שאני אשתה סתם? טוב, בסדר, אנחנו שולחים לך. נקסט. מה הדבר הכי שטותי שעשיתם ולא סיפרתם לאף אחד? וואו, אני... מה זה לאף אחד? אני אף פעם לא עושה דברים שטותיים ולא מספרת אותם לאף אחד. נכון, תאיר כל דבר שטותי שהיא עושה. זה לא משנה, אני לא אכתיב אותם. אוקיי, אתם לא מכירים אותי, אבל המון, אוקיי, המון. היא מספרת לי. אני באה לספר לנו שמה עכשיו משהו שטותי שעשיתי, אם אתה רוצה בשביל הספורט. יאללה, שאלה הבאה. איזו תכונה הייתן משנות בעצמכם? וואו. מלא תכונות. זה שאני מאוד רגישה, הייתי משנה את זה. כאילו, אני אוהבת שאני רגישה, אבל אני רגישה אובר. אני וטל מאוד מאוד רגישות. אני דווקא זה משהו שלא הייתי משנה בי, אבל יש לי משהו מאוד מאוד אימפולסיבי. יש לי דם חם כזה, לפעמים אני לא עוצרת לחשוב את הדברים עד הסוף, ואני עושה. אולי גם איזה חוסר ביטחון כזה, שזה מפתיע אותי אפילו שאני אומרת.
ככה, פה, אבל בהרבה תחומים, גם בויזואליות וגם עמוק בפנים, ואני חושבת שהייתי מגבירה את זה עוד. אוי, עם התשובה שלך, לא הייתי חושבת בחיים שלקחת שוטים לפני. כי אני כל כך, אני חושבת, את לא מבינה איזה טובה אני בדברים האלה, אלכוהול עושה, אני חדה ברמות. לא. חוץ מזה, אני עבדתי כל כך הרבה. יש לי משהו מוגזם, שאלה של עוקב, ממש בעייתי. העוקב הוא אתה? מי אתה? מי אתה? האם היית שוכבת עם חבר של טל במידה והם לא היו בני זוג? לא, בחיים לא. לא, כי אני אוהבת אותם ממש ממש גבוהים, ורונן הוא לא נכון. אז ממינה זה כאילו ויזואלי כזה. הוא גם אח שלי בלב, אני לא יכולה להסתכל עליו ככה, הוא חיים שלי, כאילו. חיים שלי. אלא מה נעשה שאלו את זה לי עכשיו? מה קורה פה? מה הדבר שהכי מפחיד את טל, תאיר? אחי מפחיד את טל, תראו לי מה זה חמודה וכל הזמן יש לך חלומות שרונן נפרד ממנה. זה הכי מפחיד אותי? לא יודע, אתה מדברת על זה הרבה לאחרונה. תהיה את אשתי. מה, למה את אשתי? רגע, זה לא תשובה טובה? מה כלבים? היא לא פחדת כלבים. זה לא הכי מפחיד אותי. הכי מפחיד אותי פתאום למות באופן פתאום. אמא! אני דברת את זה. זה מפחיד אותך? נגיד זה לא הכי מפחיד, למה מתים? הם מתים בזה? כאילו, מה מרקיד מזה? זה כאילו, מתי שברו לך את הלב? וואו. פעם אחרונה. הוא עושה. לא, את לא צריכה להסתכל. אין מה לעשות. מחדל. מחדל, דקה. אני עליתי עליה, היה פה שוט מלא. מתי שברו לי את הלב פעם אחרונה? מה את רוצה שאני אגיד? את לפני יום, אני לפני שנתיים. נו, לפני שנתיים, בתורה שלך. אין לה, אני עם זבר. מה היית משנה בגוף שלך? הציגי. מה זה הציגי? להתפשט כאילו? אתם קלטתם את זה? תציגי. אני לא יכולה. עכשיו שאלה לשתיכן, מה הדבר הכי רע שעשית לתאיר ומה הדבר הכי רע שעשית לטל? פאק, אנחנו לא עושות דברים רעים במכוון. לא, באמת, רגע, אני רצינית עכשיו. באמת. אני לא זוכרת משהו שאת עשיתי במכוון כדי להרע לי, ואני עשיתי במכוון כדי להרע לך. בשוגג ואין במזיד. אני אגיד לכם יותר מזה, הפעם האחרונה שאני וטל רב נטע בתאילנד, אתם יודעים תאילנד בתאילנד, שהיינו עוד 20, איך שהשתחרנו, אנחנו 24 רק לבקרה. ריב נורמטיבי של חברים שהם טליים שחודש אחד בתחת לשני, וקוראים אינטריגות. מעבר לכך, אני חשבתי על זה, רק על הריב בתאילנד. כן. וגם, זה היה כאילו חישתותי פשוט מתוך איזה פרט של זה פעם שאנחנו בטיול, מחוץ לבית. האם עשיתם סמים קשים? ואם כן, איזה? כן, אבל מה נפרט עכשיו? מה הכי מעצבן או מעציב את טל והן את העיר? רגע, אני רוצה עכשיו. התאורה לא מסתדרת לה, ואני מתכוונת את זה. זה נגיד מאוד מעצבן אותה, שתאורה בסרטונים לא מסתדרת. מעציב אותה. חושבת שכשהיא מתאכזבת מאנשים, היא מתאכזבת קשה, כי הייתה לי בן אדם שכל הזמן מפיץ אהבה ונותן מעצמו, והיא בעצם הבן אדם הכי טוב שאני מכירה, ואני חושבת שברגע שאנשים מאכזבים אותה, וגם בתעשייה שאין מה לעשות, לפעמים תוקעים בסכינים בגב, וראית אותה הרבה פעמים נשברת מזה. וזה לג'יט מאוד, כי זו תעשייה לא קלה, היא פיתחה אור של פיל. וכן, כשאנשים מאכזבים אותה, היא לוקחת את זה מאוד מאוד קשה. ובצלק, ואני חושבת שזה לגיטימי, כי אני בן אדם רגיש כזה. דקה, אני גם צריכה לענות. גם את צריכה. נראה לי שהכי מעציב אותך זה שכאילו דברים כזה, נגיד שאת סתם, שאת... את לא יכולה לצלם. אני צריכה לדבר. דקה. בואו נעשה שאלה אחרונה, כי כמו שאתם רואים, טל לא איתנו, הבקבוק בכמות יפה של סיומת בתוך חצי שעה, ואנחנו כבר... יאללה, שאלה אחרונה. אוקיי, אין לי שאלה, שנייה. אין לך שאלה? אם היו מציעים לכם להשתתף בתוכנית ריאליטי, באיזה תוכנית הם משתתפות? אני חייבת להשתתף. לטל זה ממש קל, אני גם יודעת את התשובה שלה. באמת? כן, הכי קל המראות. לא, ממש לא. המראות המיליון זה טופ 1, והדבר השני זה האח הגדול. אני חושבת שבחיים לא חשבתי שאני אהיה באח הגדול, ושיהיה לי את המחשבה שאני רוצה להיות באח הגדול, אבל כאילו בחודשים האחרונים אני... זה נכנס לך ממש. כן, אני לא יודעת למה, אבל... אם אני חייבת לפרוט תוכנית, הייתי הולכת לאח הגדול, האמת שרציתי תקופה באמת ללכת לאח הגדול, ואז דווקא עשיתי המון שינוי פאזה בחיים שלי, גם מבחינת מה שאני מתעסקת בו ומה שאני רוצה לעצמי.
אבל כן, אם הייתי צריכה לבחור, הייתי הולכת לאח, ואני והפה שלי ממש חברים שנהדר, כי... כן, היא תמיד אכפה אותי, אני הייתי ממש רוצה שאני אראה. אני ממש חושבת שאם תאיר תהיה באח הגדול, היא כאילו תזכה מקום ראשון. הרבה אומרים לי את זה, כאילו באמת המון המון אנשים אומרים לי, אני פשוט פחות בקטע של... אני מאוד אוהבת הפרטיות שלי, וזה שיש לי חיים של עצמי, ו... סבבה לי גם, רק חשפת פה המון דברים היום, אבל סבבה, תודה רבה לך. אוקיי, בנות, חידון נוסף של מה היית מעדיף. מה היית מעדיף? להיות בודד לחלוטין, או להיות מוקף רק באנשים מעצבנים? להיות בודד. וואו, להיות בודד. לקבל היום 2 מיליון שח, או לקבל בעוד 10 שנים 20 מיליון שח? בעוד 10 שנים. היום. להסתובב לנצח בלי גבות, או להסתובב לנצח חד גבה. נגליתי שתי חד גבה ואז אני יכולה למרות כל בוקר. לא יכולה למרות, או חד גבה בלי גבות ואז מצייר גבות עדיף בלי לצייר. מה בלי לצייר? או בלי גבות או חד גבה. יו, איזה רשע זה. בלי גבות. בלי גבות. חד משמעי. טל ותאיר. אומייגד, עכשיו אני אציג את זה. אומייגד, נועד פה. זה או שאתן מתנשקות או שאתן שוטות. אבל אני יכולה להמשיג אותה ככה כזה? לא. מה? מי זאת? נשיקה. נשיקה. אני יכולה לעשות ככה בכיף בסביים. אני לא יכולה להתנשק עם לשון. אין מצב. מה מלך הקרן? חברים! לחיים. יא. I'm done bitches. טוב, אז אני משתלטת פה על הסיומת, כי טל לא כל כך בפוקוס לנהל, אז וואלה, דיברנו ממש מהלב, מקווים שנהנתם לשמוע ולראות, תכתבו לנו בתגובות מה חשבתם, תעקבו אחריי כי אני פשוט מהממת, ושיהיה לכם יום מושלם. Cheers. ביי, חברי. Oh, that was so cute.